בעצם מתמגנות לפני שנכנסים לתוך המתחם. המיגון זה לא חדיר למים וזה לא חדיר למחוללים. את מרגישה בטוחה ב-100%? אני מרגישה בטוחה, אחרת לא הייתי נכנסת והולכת הביתה בערב לילדים שלי. אבל הפחד הוא קיים, כי זה בכל זאת משהו חדש שלא יודעים עליו מספיק. מאחורי דלתות מוגפות שוכב כבר שבוע ימים, מורדם ומונשם, חולה מספר 16. נהג אוטובוס התיירים, תושב מזרח ירושלים, שנדבק בקורונה כשהסיע קבוצת צליינים מיוון. הוא מאושפז בחדר בו לחץ האוויר מונע מהזיהום לצאת החוצה. במצבו יציב, אבל כל חולה מונשם מצבו הוא קשה בהגדרה, ובטח שחולה כזה שיש לו מחלה שאנחנו לא מכירים טוב ולא יודעים לצפות את ההתנהגות שלה. יש גורמים, יש מדדים שלטובתו. א', הוא צעיר, ב', הוא איש בריא בסך הכל. גם דברים שאנחנו רואים בשטח שהם לטובתו, אבל יש גם דברים שלא. הוא מחובר למכונת הנשמה, המדדים שלו מנותרים ומשודרים אל האח שצופה בו מרחוק 24 שעות ביממה. הוא בעצם כל הזמן פה מבודד, ואתם כל הזמן מביטים בו ככה במוניטור. נכון, ומדי פעם הצוות הסעודי והרופאי, רופא ואחות נכנסים אליו, עושים כל הטיפולים הנדרשים. אנחנו רואים שפה מחובר למכונת הנשמה, למנשם, למצוון של הנשמה. רואים פה כמה מכשירים שנותנים לו טיפול תרופתי דרך הווריד. כאשר אחד מאנשי הצוות נכנס לחדר, פעולה שממעטים לעשותה, העיניים נדרכות והצוות מלווה כל צעד של מי שנמצא בקרבת החולה. את משלמת מחיר אישי? לא עליתי לקריאת מגילה בפורים. המחיר האישי האמיתי הוא לא כבד. הלילה הוא החל לקבל תרופה ניסיונית. תרופה אנטיווירלית רחבת טווח. עברה בעיקר הניסיון הקליני איתה הוא בווירוס האבולה. זו תרופה שלא קיימת עוד בצורה מסחרית, היא למעשה תרופה ניסיונית. ביממה האחרונה הוטב במעט מצבו של החולה. הוא החל להזיז את רגליו, ובהדרגה גומלים אותו ממכונת ההנשמה. בני משפחתו לא שוהים לצידו. הם עוקבים מרחוק, סומכים על הצוות המסור שמתמודד עם מגפה שבערב הנסתר על הגלוי. אנחנו מרגישים גאווה שדווקא בפוריה, שזה בית חולים קטן, לא בית חולים גדול. שמענו על כל ההכנות שעשו במרכז הארץ וכל המתחמים שהוקמו, ואצלנו זה נחת ככה כרעם ביום בהיר. אנחנו גאים שאנחנו נפל בזכות, בחלקנו הזכות לטפל בו. מה אתם הייתם רוצות שידעו עליכם שהציבור לא יודע? שאנחנו אמהות לילדים ונשות לבעלים, לבני זוג, ואנחנו חוזרים הביתה, ואנחנו מצליחות לשלב תפקיד של אחיות שמטפלות בחולה מורכב, חולה קורונה, ויחד עם זאת אנחנו ממשיכות לעשות תפקיד שלנו בבית ברוגע ובנחישות.